שלום, אני ג'קט אדום, ואני היום אביא לסבתא שלי גזר פרחים, בגלל שהיא חולה ויש לה היום יום הולדת. שלום, בואו נצא לדרך, קדימה, let's go, בואו נלך כולם, everybody let's go, בואו נצא ביחד להרפתקה מוצלחת. לאן הולכים? להביא זר פרחים. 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 אוקיי, עכשיו איפה זר הפרחים שלי? נכון, ביד. אוקיי, הגעתי ליער. אני חושב שמישהו מסתכל עליי. טוב, בואו נמשיך. ג'קט אדום. מי אמר את זה? מי? זה אני. תביא לי את העוגיות ואת הזר הפרחים של סבתא. עוגיות? אין לי עוגיות. אז תביא את הזר פרחים. עזוב אותי, אני צריך ללכת לסבתא. אני בורח. אני חושב שברחתי ממנו. אוקיי, נמשיך בדרך. ילדים, אם אתם רואים את חטפני, אנא תגידו, חטפני, אסור לך לאכול. חטפני, אסור לך לאכול. ילדים, הנה חטפני. מה, תעזרו לנו להגיד לו, חטפני, אסור לך לחטוף. חטפני, אסור לך לחטוף. אוף, פסה! טוב, נו, נמשיך בדרכנו לסבתא. טוק טוק, סבתא. כן, אני פה. הגעתי, הבאתי לך את הזר פרחים. שלום סבתא, אני הבאתי לך את הזר פרחים. תודה. אוי, סבתא, למה יש לך רגליים כל כך גדולות? כי עשיתי ניתוח פלסטי. ומה בקשר לעין שלך? הרביצו לי. מה, בבית ספר? לא, בבית אבות. טוב, נו, קחי את הזר פרחים. תודה, נשיקולה. אוי, סבתא, שובבה. טוב, אני הולכת. ביי, סבתא. הוא טרף את סבתא. טוב, נו, אם את רוצה שנלך לבית חולים ושיטרפו אותך, אז תבוא, יש פה בית חולים בקצה היער. אני טרפתי את סבתא. עכשיו אני בא אליכם.